שלום לכל המצטרפים והמצטרפות, וברוכים הבאים לפינה שלי, גרמנית בעברית. הפינה שבה אני אחלוק כמה רעיונות ומחשבות שיש לי בנוגע לשפה הגרמנית. לי קוראים מתן, בואו נתחיל. טוב, אז היום בפרק אני רוצה לדבר איתכם על נושא מעניין שהוציאו לו שם די רע במחוזותינו דוברי העברית. שהזכרת שמו לבד לעתים מספיקה להעביר באדם חלחלה. הנושא הזה, רבותיי וגבירותיי, הוא לא אחר מאשר תחביר גרמני. כמו כל שפה, גם גרמנית מורכבת ממשפטים. ובדיוק כמו בכל שפה, גם בגרמנית המשפט מורכב מחלקים. אלו הם חלקי המשפט. בואו ניקח לדוגמה משפט פשוט מאוד בעברית ונחלק אותו לחלקי המשפט. המשפט הוא, הילד אוכל את התפוח. מה הם חלקי המשפט במקרה הזה? אחד, יש לנו את הילד, שהוא הנושא של המשפט, הוא מי שמבצע את הפעולה. יש לנו את אוכל, שזוהי הפעולה, היא נקראת גם נשוא בעולם התחביר. ויש לנו את התפוח שהפעולה מתבצעת עליו, כך שאני בטוח שכולכם זוכרים, הוא המושא הישיר של הפעולה. אז שלושת חלקי המשפט הללו והיחסים שמתקיימים ביניהם הם הבסיס של המשפט, היסודות שלו. למה אני מתכוון? יכולנו לקחת את אותו המשפט ולהוסיף לו לדוגמה תארים. למשל, הילד המעצבן אוכל את התפוח הישן. אבל שני התארים הללו, מעצבן וישן, לא משנים לנו את התמונה שכבר הייתה לנו בראש. שהילד אוכל את התפוח. הם אמנם מוסיפים לתמונה צבע ופרטים, אבל את המסר הבסיסי אנחנו יכולים להבין גם בלעדיהם. אותו דבר אפשר לעשות בגרמנית. הנה אותו משפט, הפעם בגרמנית. Das Kind ist den Apfel. Das Kind הוא הילד, הוא הנושא של המשפט. ist הוא אוכל, כלומר הפעולה, הנשוא. den Apfel הוא התפוח, המושא הישיר. זה היה קלי קלות, נכון? בואו נוסיף רגע תארים למשפט בגרמנית. Das rothaarige Kind ist den reifen Apfel. הופה, הכפלנו את גודל המשפט. הוא נראה מסובך הרבה יותר, וסביר להניח שאלו המשפטים שתתקלו בהם. לא משפט של 5 מילים, אלא משפט יותר של 7-8 מילים. אבל בדיוק כמו במשפט בעברית, גם במקרה הזה, אם לא נראתה ופשוט נסווג את המשפט לחלקיו, נראה שאנחנו מצליחים להפריד את היסודות של המשפט מהתוספות, כמו התארים. אז אולי לא נדע שהילד ג'ינג'י ושהתפוח הוא בשל, אך אנחנו בהחלט נוכל להבין את התמונה הגדולה, ולהתחלה זה טוב. בואו נמשיך. איך אפשר לאתר ולסווג את חלקי המשפט בצורה נכונה בלי לדעת הרבה גרמנית? בלי לדעת הרבה מילים בגרמנית, שמות העצם. כדי להסביר, בואו נחזור רגע לעברית. במשפט הילד אוכל את התפוח, אנחנו מוצאים כמה רמזים צורניים שיעזרו לנו לסווג נכון. הבולט שבהם, גם לעין לא ישראלית, הוא הידיעה. הידיעה מופיעה במשפט פעמיים. פעם אחת במילה הילד, ופעם שנייה במילה התפוח. אנחנו, בתור דוברי עברית, יודעים שהידיעה מגיעה לפני שמות עצם. ומכאן אפשר להסיק שהילד והתפוח הם שמות העצם. אם הם שמות העצם במשפט, הם נחשדים כנושא או כמושא במשפט. ואנחנו רק צריכים לגלות מי זה מי. איך עושים זאת? מחפשים עוד רמז במשפט. הרמז במשפט הזה מתגלם במקרה במילה את. את זו מילת יחס שמציינת מושא ישיר. תמיד אחרי את יגיע מושא ישיר. עכשיו שאנחנו יודעים לזהות שמות עצם לפי הידיעה, וגם מושאים ישירים לפי מילת היחס את, בואו נחזור רגע למשפט הגרמני שלנו ונראה איך זה שם. אז המשפט הוא Das Kind ist den Apfel. נתחיל רגע מלאתר את שמות העצם. בגרמנית מציינים כל שם עצם על ידי שימוש באות גדולה. במבט מהיר, בכל משפט, וגם במשפט שלנו, אנחנו רואים שהמילה kind והמילה Apfel כתובות באותיות גדולות, ומכאן שהן שמות העצם במשפט. וכמו שבעברית, בכדי לידע, מוסיפים לשם העצם את הידיעה, כך גם בגרמנית מוסיפים תווית יידוע, מעין הידיעה אבל של גרמנית. אם נסתכל במשפט, יהיה לנו קל לראות שהמילים שמקדימות לשמות העצם, kind ואפפל, הן das ודן. עכשיו פה צריך להסביר ולחדד את ההבדלים בין הגרמנית לעברית.
שכן בעברית יש לנו סוג אחד של תווית יידוע שלא תלויה בשם העצם. כלומר, להי הידיעה לא אכפת, לא מהמין ולא מהכמות של שם העצם. אותה ה' הידיעה משמשת כדי לידע את המילה ילד, ילדה, הילדות או הילדים. ככה זה בעברית, וכך גם באנגלית שבה יש לנו את דה. בגרמנית, לשמחת חובבי הקומבינטוריקה, זה סיפור מורכב יותר. בגרמנית תווית היידוע של שם העצם, כלומר, לצורך העניין הידיעה, משתנה לפי שני קריטריונים. הקריטריון הראשון הוא המין והמספר של שם העצם. בגרמנית יש לנו 3 מינים, לא כמו בעברית שיש לנו זכר ונקבה. בגרמנית יש לנו זכר, נקבה וסתמי. מי שמכיר כבר, דר די דס. תחת הדר די דס הזה, או הזכר, נקבה וסתמי, ממוינים כל שמות העצם. כלומר, כל מילה ביחיד היא או זכר, או נקבה, או סתמי. בנוסף לשלושת המינים הללו, יש צורה נוספת, והיא צורת הרבים. לכל מין יש תווית יידוע קבועה לו. עבור מילים ממין זכר זה דר, עבור מילים ממין נקבה זה די, עבור מילים ממין סתמי זה דס, עבור מילים בצורת רבים זה די. ואם נחזור לרגע המשפט האלמותי שלנו, Das Kind ist den Apfel, נראה בקלות שמלפני המילה kind עומד das. אך מלפני המילה אפפל יש den, שהיא לא אחת מארבע תוויות היידוע שדיברנו עליהן. מה קורה פה אם כן? כמו שאמרתי מקודם, בגרמנית יש 2 קריטריונים ליידוע של המילה. אחד מהם נובע מהמין ומהמספר של שם העצם, כמו שראינו זה עתה. אך הקריטריון השני נובע ממושג שאנו בתור דוברי עברית לא מכירים. ומושג זה נקרא יחסה, או באנגלית או גרמנית, case או casus. מה זה יחסה? יחסה היא קטגוריה תחבירית, כמו מין או מספר של שם העצם, והיא מציינת את המעמד התחבירי של מילה במשפט מסוים. היחסות הקיימות בגרמנית הן 4 היחסות הבאות. יחסת נומינטיב, שמציינת את הנושא במשפט. יחסת אקוזטיב, שהיא קשורה למושא ישיר. יחסת דאטיב, שהיא קשורה למושא עקיף. ויחסת גנטיב, שהיא קשורה לשייכות, ליחסי שייכות. את השורה הראשונה של היחסה הנומינטיבית אנחנו כבר יודעים איך למלא. זה הסטנדרט. אדר לזכר, די לנקבה, דס לסתמי ודי לרבים. את שאר הטבלה אני אמלא עכשיו בעצמי ותוכלו להוריד אותה דרך הלינק שבתיאור הסרטון. בכל אופן, עכשיו אני אציג בפניכם איך אפשר גם להשתמש בטבלה הזאת. בואו נחזור למשפט האלמותי שלנו ונראה באיזו יחסה כל שם עצם עומד. כמו מה שניתחנו מקודם, הילד הוא הנושא במשפט והתפוח הוא המושא הישיר במשפט. עם הידע הזה נביט בטבלה. ילד בגרמנית, המילה kind, היא בעלת מין סתמי. ובמשפט היא משמשת כנושא. מכיוון שכך, אנחנו נחפש בטבלה שלנו את יחסת הנושא, יחסת נומינטיב, ונחפש בטור את המין הסתמי, נצליב ביניהם ונראה שהמילה שאנחנו מקבלים ליידוע היא das. ולכן במשפט לפני המילה kind מופיע היידוע das. בואו ננסה אותו דבר עם המילה אפפל. אם נביט במילון נראה שאפפל זו מילה ממין זכר. אנחנו יודעים גם שבמשפט שלנו אפפל משמש כמושא ישיר. ולכן נצליב את הטור זכר עם השורה מושא ישיר ונראה שתווית היידוע במקרה הזה היא den. וכן במשפט מופיעה המילה אפפל עם den. וככה משתמשים בטבלה. אז זהו חברים, עד כאן לשיעור הראשון. אני מקווה שהצורה שבה הסברתי את הדברים תוכל לעזור למי מכם במסעכם בעולם המעניין של התחביר הגרמני. אנחנו נתראה בפינה הבאה של גרמנית בעברית. שבוע טוב, צ'וס.